אם היום, מחר בבוקר הקורונה מסתיימת, אין קורונה בעולם, נגמר הקורונה. כל אחד לוקח אופטלגין כזה ונגמר הקורונה. הדברים יחזרו תוך שנה, שנתיים יחזרו למה שהיה קודם. בוודאי. ברוכים הבאים לעוד פרק של זה קלאסי. אני אסף מעוז. תגידו, איך תדעו מתי עולה הפרק הבא? נרשמתם כבר? פשוט לוחצים על הסאבסקרייב. היום אני שמח להגיש לכם פרק ראשון, ובתקווה לא אחרון, בסדרה שקראתי לה קורונאוט. אנסה בפרקים האלה להביא צדדים או פנים שונים של אמנים בתקופת הקורונה. איך הם מתמודדים, מה הם למדו ומה השתנה לדעתם. בפרק היום מתארחים זוג, ליאת ועמית רוזנברג. מדי פעם תשמעו אותי ברקע, אבל אני אתן להם את מרכז הבמה. אותי בעיקר תשמעו צוחק. מיד תבינו גם אתם. עמית רוזנברג, סטנדאפיסט, בן 43, נשוי לליאת, אבא של מתן. ליאת רוזנברג, בת. אחי, יש לך את זה. לא, לא, אין לי בעיה להגיד את זה, לא זוכרת? יש לך את זה, לא, לא, יש לך את זה, אחי, זהו, התיירה הכל, זה זה. לא יכול להיות יותר מדויק מזה. בת 42. עכשיו, לך בכלל שתסתבך לבי נשואה, ילדים, זה סיפור. אני כביכול אני כנרת, אני עוד דברים. אני עורכת וידאו, ואני מנהלת להקה, ואני מנהלת קבוצות לנגנים מתנסים, למוזיקאים מתנסים בפייסבוק. לא, אני מדברת שטויות הרבה, אני אוהבת את זה. אני הייתי 12 שנה שחקן. אני בוגר בצבי, הייתי שחקן. שחקן מדהים, מצוין, ממש. תודה רבה, דמה, אני אתשוב הפריעה, אבל בסדר. הייתי שחקן. ג'רי סיינפלד אמר על סטנדאפיסטים שהם אין גאונים מטומטמים, אז אני לא יודע על הגאוני, אבל טמטום יש פה חוסר מודעות בדרך כלל, אוקיי? תמיד תפקידים קומיים, תמיד מצחיק, תמיד, אתה יודע, שליפות כאלה כמו עכשיו וכל מיני דברים כאלה וזה. לא עלה בדעתי לעשות קומדיה מימיי. לא חשבתי על זה, לא עבר לי בראש. איזה יום אנחנו נוסעים ליום הולדת של אמא שלי, באוטו, אני, ליאת ושניים האחים שלי, יש לי שלושה, שניים האחים שלי, ואני מצחיק אותם באוטו ככה, מפציץ באוטו בסבבה שלי. ואז פתאום היא מסתובבת אליי, אני אפילו לא זוכר מה דיברתי, או על סבתא שלי, או עלינו, על הניסוי, לא זוכר. הייתה לך בדיחה על סבתא שלך. משהו על סבתא שלי, בכל אופן. ואז היא פתאום מסתובבת אליי, אני ממש זוכר את זה, היא מסתובבת אליי, אומרת לי, מאמי, אתה יודע, כל השטויות האלה שאתה מתמרמר כל הזמן, וזה צריך לכתוב את זה על דף, ולעלות עם זה על במה. כי אתה יודע, הייתי שחקן, אבל בוא, הקריירה לא טירוף, אתה יודע, בסדר, מתגלגל לי כזה עם זה. אתה צריך לעלות עם זה על במה. ואני ממרום השכלתי, אתה יודע, כשחקן מקצועי, למה, כמו סטנדאפיסט? שזה כאילו, זה לא היה זלזול בהם, כמו שזה היה נראה לי משהו מאוד פשוט, תומי וטמטומי. אני יודע, איזה חבר'ה האלה, באמת לא הכרתי שום סטנדאפ אחי, לא ראיתי שום סטנדאפ, לא הכרתי את העולם הזה בכלל. וזה היה לי בראש, אתה יודע, מהכיוונים של וילוז'ני, וזה, כן, זה אלה שעולים ג'ינס והטישרט על הבמה, מדברים קצת לקהל, וזה משעשע את הקהל. 21/3/2014, זה כמו יום הולדת נוסף שלי, באמת. כי זה היה באמת חוויה שלא קורית כל פעם בחיים. עליתי לשם, והאור הלבן הזה שבא על הפנים שלך, בתור שחקן כבר 12 שנה, אתה יודע. אבל פתאום אתה באמת עומד שם עם הג'ינס והטישרט שלך, ואומר את מה שאתה רוצה להגיד. לא אדון שייקספיר הנכבד, ולא מולייר, ולא חנוך לוין, ירום הודם. אתה הקטן אומר את שלך מול הקהל שלך, ומקבל מזה איזשהו רזוננס, מקבל מזה איזושהי תגובה. כמובן שבהתחלה זה היה הרבה פחות מזה עכשיו. זה היה כמו מים זקים ששטפו אותי באותו רגע ממש ככה, ואמרתי עצמי, וואו, אוקיי, איפה זה היה עד היום הדבר הזה? ומאותו רגע היה תהליך די מהיר, בערך כשנה, שגדעתי בעצם, חתכתי כל קשר לעולם התיאטרון שהיה לי, זאת אומרת, סיימתי כל מיני מחויבויות שהיו לי, לא לקחתי מחויבויות חדשות, כי היה לי ברור שאני חייב להתמקד בזה עכשיו באופן טוטלי, בלי קשר לכסף, בלי קשר לכלום.
התחלתי, אני למדתי 3 שנים בבית צבי, זרקתי את הכינור לפח. מבחינתי, לא חוזרת אליו, כי מה שהיה אז, באמת זה היה רק הקלאסי. וכשביקשו ממני לבוא למוניקה סקס, לנגן במוניקה סקס, אמא שלי חשבה שהיא מתה. היא עד היום מזכירה לי את זה, שאני הלכתי לנגן משהו שהוא חוץ מקלאסי, זה לא היה מקובל, זה היה נקרא כנר לא בסדר, שאתה הולך לנגן כזה דבר. ואז אחר כך, אחרי בית צבי הייתי צריכה כסף, במשחק, זה מאוד מאוד קשה, ואמרו לי שאני יכולה לקבל, אני יכולה להתחיל לעבוד ככנרת בחתונות, הארבעה הכנריות האלה שמנגנות. והתחלתי את זה, והגוף שלי פתאום התחיל לזוז, ביחד עם הכינור, וזה נורא נורא מצחן בעיניי, שאני יכולה לעשות את השואו שלי, שאני כל כך אוהבת, ביחד עם הכלי שוואלה, השקעתי בו כל כך הרבה שנים וכל כך הרבה שעות. ואז איזשהו חבר ביקש שאני אצטרף ללהקה שלו, להקת רוק, ולא הבנתי איך כינור קשור לרוק, והוא התחיל לתת לי כל מיני ליינים, וזה הסתדר. ואז ראו אותי באיזשהו מקום, וראו שאני זזה, ושאני מנגנת בכינור, וזה מצחן בעיני כולם. ואז התחלתי לעשות את זה בלהקה רימוניסטית כזאת, ואז נכנסתי ללהקה שנקראת הרוכבים. שם פגשתי גיטריסט שניגן הרבה קאנטרי, וממש נכנסתי לתוך העניין הזה של הכינור קאנטרי, למדתי את זה. ואז נכנסתי לבוסקילה, והייתי צריכה לעשות קצת יותר אתני, קצת אולי טיפה ערבי. אתה יודע, אתה בתור כנר, אתה, אין לך, זה 4 מיתרים, בוז, אין הרבה אפשרויות, ואתה רוצה להפיק מזה יותר. אז היום יותר מעניין אותי גם להיכנס לחדר ולהתחיל לראות מה אני יכולה לעשות עם הכינור, ואני עושה עיבודים גדולים, תזמורתיים, אתה יודע, אבל כשהם נכנסים לתוך אסיד, או לתוך אלקטרוני, אלה הדברים שאני אוהבת לשחק איתם. הקלאסי, זאת הייתה תקופה מאוד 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 ארוכה, שאני מנסה להחזיר אותה עכשיו, כי זה סוג של טראומה, כן? שלוקחים אותך לקונצרט ואומרים, שבי, תקשיבי. והיום, היום הכינור, אני אפילו לא יכולה לקרוא לעצמי כנרת, כי אני עם הכינור, אני נתקעתי בכינור מבחינתי, בא לי לנגן בעוד דברים, ולא עשיתי את זה, אבל אפשר לעשות עם הכינור עוד מלא דברים. אמא שלי, כשהיא רואה אותי מסבנת את הידיים, אז היא אומרת לי, למה הייתם מסבנת את הידיים את הרגל? לא מנגנת יותר בכינור. מבחינתה זה שסיימתי עם הקלאסי, זה גמרנו. זה כאילו, היא לא מקבלת את זה. היא עדיין חולמת על זה שאני אהיה בפילרמונית. אחד הדברים שעזרו לי להתקדם מאוד מהר מההתחלה בסטנדאפ, כשהגעתי כבר בגיל 37 וזה, זה עניין, אם אני כן אחמיא לעצמי, זה עניין של גישה. אין בעיות, יש פתרונות. זה מה יש כרגע. ככה אני הולך, אני, יש לי מטרה קדימה, יש לי ויז'ן קדימה. הוויז'ן הזה, הקורונה היא רק פוטנוט בדרך, היא תעבור הקורונה הזו. אתה רוצה להיות כוכב גדול, אתה רוצה למלא אולמות, אתה רואה, סליחה, תיאטרון יעלום מלא, תיאטרון גבעתיים מלא, שאתה עומד שם על הבמה ובאו 300 איש לראות אותך. אז כרגע יש שיהוק קטן בדרך, שזה הקורונה הזאת, שמתבטאת בזה שאתה מופיע בזום. עד כאן לא בשליטתך. מה בשליטתך? לבוא ממורמר וציני ומבואס ולהסתכל ולהגיד, יאללה, הם גם ככה לא רואים אותי, נו, עד שהם שמעו את הבדיחה, עד שהם הבינו, או לשבת, להמשיך לכתוב חומר כאילו שמחר אתה עולה להופעה רגילה לגמרי על במה, ולעלות לשם ולעשות את המקסימום שאתה יכול. זה לפחות נותן לי תחושה פנימית יותר שפויה ומאוזנת ולא ומורידה חרדות, מאשר להישאר ב... מה זה משנה אם אני אכתוב את זה עכשיו? מה זה רלוונטי? יאללה. כשאני עושה את הזום בקאמל קומדי קלאב במועדון, אתה, קודם כל, אתה אשכרה עומד על הבמה שלך, עם המיקרופון ביד, עם הסטנד, והמסך הוא ענק. זאת אומרת, כל ראש הוא בערך בגודל של המסך הזה. ואז יש אינטראקציה, והם באמת סידרו את זה יפה. בצד יושב בחור, קוראים לו מקס, שהוא ממש על זה. זאת אומרת, אם אתה פונה למישהו, אתה אומר לו, פתח לי אותו, הוא מיד פותח, אתה מבין? ואתם מדברים, אתה מבין? אז יש פה שכלולים, זה הלך והשתפר, ואז אתה מדבר עם הבן אדם, וגם אמרתי לך כל לפני שהתחלנו, בגלל של אנשים שקונים כרטיס באופן קבוע, אתה כבר יותר מכיר אותם, אתה עולה והם חייכים אליך, חיוך של, אתה רואה מן פרצופי, ואתה יודע, מסתכלים עליך ממסכים, שזה הכי כאילו, אתה יודע, הכי סרט עתידני מטורף,
אבל הם מחייכים אליך, ואתה מכיר אותם, אלן גיל, אלן עומר, אלן איתי, מה עניינים, מה איתכם, מה עם הזה, אמרת, צובע את הדלת, צבעת את הדלת, והוא מראה לך, הוא צובע את המצלמה, הנה, כן, צבעתי את הדלת, אתה מבין? הדברים קורים, בסדר, בסדר. ומעבר לזה, אני אגיד רק עוד דבר אחד, שזה באמת יותר לעניין המקצוע. מן הסתם, ברור לכולם שסטנדאפ זה קשה, ואתגר, ולהשיג את הקהל וזה. האמפתיה שאנחנו מקבלים מהקהל בתקופה הזו, כשברור להם המצב המטורף שאתה עומד עכשיו מולם, מול מסך כדי להצחיק אותם קצת, האמפתיה הזו עוזרת. היא עוזרת לפתוח דברים, והיא עוזרת לעבוד. אתה מבין? פתאום אתה, הפחד הזה שליווה אותך די הרבה זמן עם כל הרשתות החברתיות וזה שאתה יודע שכולם מתעוררים בבוקר אוטומטי לוקחים את הטלפון ליד ומסתכלים בפייסבוק אה, וואו, זה אירוע, יופי, פתאום הבנת אוקיי, כולם בבית, הכל בסדר, אני לא מפסיד כרגע שום דבר וזה נתן לך, אני חושב וזה כאילו אולי העניין הזני שבזה באמת פתאום, אני יכול לדבר? וזה פתאום נתן לך אני אפילו מסכימה איתו תראה אותו אני מסכימה איתך. סתם, מתי אתה מסיים לדבר? עוד רגע. וזה פתאום נתן, אני חושב, בקטע זה אני באמת לכולם את ההסתכלות פנימה, וכל אחד לעשות רגע חשבון, לא חשבון נפש, אלא אינבנטורי כזה, רשימת מלאי, מה יש לי בחיים שלי? טוב. טוב, וואו, רגע. אני אשכרה באמת נשוי. מה זה המשמעות של הדבר הזה? יש לי בית, יש לי אישה, יש לי ילד, יש לי את הדברים שאני אוהב לעשות, ואני אחזור לעשות אותם בעתיד. שוב, כשהתחילה הקורונה, לא ידעת לאן זה הולך בדיוק. ואני חושב שזה פתאום נתן כוחות חדשים שחסרו לנו ביום-יום בכלל. בימים כתיקונם, כשאין קורונה, אז מתן, הבן שלנו, מינימום 4 פעמים בשבוע ישן אצל הסבתא. אין מה לעשות, ואני בשתיים בלילה, ריטואל קבוע, מגיע, הסבתא גרה לא רחוק, זה 10 דקות מאיתנו, ריטואל קבוע, הולך, שתיים בלילה, לוקח אותו על הכתף, שם אותו באוטו, מחזיר אותו הביתה כדי שיקום בבוקר לבית ספר. אני הייתי בטוחה שאני מאוד מאוד התגעגע, וקשה לי מאוד מאוד להודות, שאני אוהבת את הערבים האלה בבית. אני אוהבת את זה. אני רוצה להגיד את זה, שהיקום לא, אתה יודע, שלא יביאו לי... אני רוצה להמשיך להופיע, אבל לא באינטנסיביות שהייתי בה, ויש מצב שכשאנחנו נחזור, אני ארצה כל הזמן את האינטנסיביות. פשוט זה כזה, זה נוח כרגע. עד כדי כך שלפעמים אומרים לי, בואי נגני סתם באיזה ג'ם או משהו כזה, ולא בא לי לצאת מהבית. לא בא לי. כיף. אבל ברגע שזה יתחיל עוד פעם, יכול להיות. אז תשני משהו או שלא תשני כלום? לא ישנה שום דבר. זה כל כך ברור לי, גם כל אלה, כל החברים שאומרים שכיף להם בבית עכשיו, ברגע שזה יגיע, זה לא רק זה, זה כיף להרוויח כסף, אין מה לעשות. אתה רוצה להרוויח כסף, לא לשבת כמו פדלה ולקבל מהמדינה. אני לא מרגישה טוב עם זה. אני יודעת שיש הרבה אנשים שאומרים, וואלה, אני יושב בבית, אני מכין לעצמי ארוחות, והאישה והילדים, ומקבל כסף במדינה. אני לא מרגישה בנוח מזה בכלל, זה לא מספיק לי, זה לא מספיק, הכסף מבחינתי זה גם להגשמת חלומות, לא רק מחיה, ויש לי מלא חלומות ודברים שאני יכולה לעשות עם כסף. אז מבחינתי, קודם כל, למה הקמתי עם עוד שני שותפים להקה? זה בשביל להרוויח יותר כסף, כדי שאני אוכל ליצור מזה עוד ועוד דברים. אני לא אשנה שום דבר, זה ברור לי, כלום. ביום יום שלי, עוד פעם, לפני הקורונה, עזוב כרגע בקורונה, הייתי בעיקר פותח לאומנים גדולים יותר, והייתי מתפרנס מזה, והתחלתי כבר הופעות מלאות שלי, וכל מיני חלטורות וכאלה דברים. סטנדאפ זה למרחקים ארוכים, זה מרתון, זה לא, אין כוכב נולד בסטנדאפ, זה אחד הדברים שאני כל כך אוהב בסטנדאפ, אין בולשיט, אין שום כוכב נולד בסטנדאפ, זה דבר שהולך ונבנה, ומי שמצליח, מצליח אתה יודע, בזכות ולא בחסד. אני מניח שסטנדאפיסט שיצליח ברמה בינונית, עדיין ההורים יהיו פחות מבסוטים מהייטקיסט שיצליח ברמה נמוכה. כי הייטקיסט שיצליח קצת, ההורים יגידו, לא נורא, הוא בדרך, זה יהיה, בסדר, אבל סטנדאפיסט יצליח זה, יגידו, טוב, אבל מה אתה עושה עם זה בעצם, אתה מבין? או,
אני נלחמתי מול ההורים שלי כל כך הרבה שנים, והם אמרו לי דברים כל כך קשים לגבי המקצוע, וטוב, זה רק תחביב, אבל מה את עושה באמת? עד היום, דרך אגב, עכשיו, כאילו לפני הקורונה הצלחתי, אז הם היו סבבה, והם באו וגאים בך, איך שהגיע הקורונה, הכל, זהו, הכל חזר להיות, אוקיי, אז מה בעצם את עושה? מה התכנון שלך? אני נלחמתי בהם כל כך הרבה שנים, והמשכתי להיות בדרך שלי, כשכולם שם במשפחה שלי הלכו לדברים החשובים והנכונים, בשביל להגיד שהייתי עושה מקצוע אחר. הגוף שלי מתוכנן לזה. ודרך אגב, הבן שלנו, הוא גם, רואים את זה. הוא לא יהיה איזה הייטקיסט, והוא לא יהיה רופא, והוא לא ימציא... הוא שחקן, והוא... ונחש ממתבאס מזה. אתה. אבא שלו. אני לא יודע איך להסביר את זה, זה פשוט לא יאמן הדבר הזה. אני אשכרה מגלם בתוכי, לא שאני אומר לו משהו, חס חלילה, ואני הכי מקדם אותו, אני רוצה שיתאמן על החצוצרן, הוא חצוצרן לא רע בכלל, הוא פשוט לא משקיע. אז הוא, אני דוחף אותו, תתאמן וזה וזה. זה שאלה שאם היית שואל, בסתר ליבי על הילד שלי, אני לא רוצה לו את זה. אני לא יודע איך להסביר את זה. לא יודע, לא יודע איך להסביר. התחושה שלי היא שבאמת, עוד פעם, ברור שזה אבסורד, ואני לא באמת מאמין בזה, אבל זה מעגלים. לא רק המאמורות, הרספקט, כבוד האדם. סתר ליבי הקטן, אני מדמיין אותו שמאחורי שולחן במשרד עם הניבה, תביאו לי את הטופס הזה. כן, מדמיין את זה. אני פתחתי קבוצה שנקראת מוזיקאים מתנשאים אילאים, אילאים ומתנשאים, שזה בעצם לצחוק על... כל המוזיקאים המתנסים שהיו על איך הם מתנהגים על הבמה, ומה הם חושבים על עצמם, ואיך הם מדברים על עצמם. יש אנשים שעוד לא הבינו שזה זה, והם באמת מתנסים, ואז אני מסבירה להם שהקבוצה נועדה, והיא כאילו להראות, תראו איך התנהגתם, ואנשים באמת כאילו היום חושבים לעצמם, וואו, כאילו אם אני אחזור, אני אחזור אחרת לגמרי, ברור לי. שכולם הולכים לחזור להיות אותו הדבר, אף אחד לא הולך להיות יותר סטרילי גם, והתרבות היא תישאר כמו שהייתה. אין, שום דבר לא ישתנה. זה לא מספיק זמן בשביל לשנות עולם. זה ממש לא מספיק זמן. אם זה היה כמה שנים, הכל היה מתחיל להשתנות, אבל זה עוד נגיד שנה, יחזור להיות בדיוק כמו שזה היה, שום דבר לא ישתנה, זה לא מספיק זמן. אנשים יהיו כמהים לחזור לשגרת חייהם, ומה שאת אומרת זה נכון, זה לא שעברו עכשיו פה 10 שנים באיזה חורף, חורף גרעיני כזה, שוואו, בוא נמציא את האנושות מחדש. אנשים רוצים לחזור, אנשים מרגישים עדיין שנשדדה מהם השגרה, נשדדה השגרה שלהם, נשדדה שגרת יומם והאופן שהם מיפו את החיים שלהם קדימה, אחי, כל הדיבורים, אתה יודע, תשיגו את החלומות שלכם, תעשו זה, הקורס הזה, ברליץ, שמרליץ, כל הדברים האלה, דבר שאנשים עשו לפני כדי להתקדם בחיים, ופתאום באה הקורונה הזו, שמה הכל בסוגריים, ומה קורה פה? אני השקעתי את התחת שלי פה בשביל דברים. אז אנשים רוצים את ההחזר על ההשקעה המטורפת שלהם, אז הם ירצו לחזור לחיים שלהם, זה כן יהיה הדרגתי. אני מנסה עכשיו דווקא על תיאטראות כמו הקאמרי, הבימה, זה עד שיחזרו לכל מיני הצגות, כמו של פעם כאלה, אתה יודע, כל מיני רפרטוארים של פעם, וכל המבוגרים שהתכנסו עוד פעם לכל מיני הצגות כאלה, אז אני פחות רואה את זה. שזה אולי טוב, אולי זה יעורר דברים חדשים בתיאטרון, שזה אני כן בעד לה. תכנים קצת יותר, לדעתי, חדים שיכולים יותר, שידברו לקהל יותר צעיר, לדעתי. אתה יודע, דיברתי אתמול עם חברה צ'לנית מברלין, ודיברנו על זה שעכשיו איך נגנים מקליטים לנגנים, דרך הסאונד בטר וארגיג וכל הדברים האלה, מקליטים, אתה יודע, דרך פלטפורמות שיש, והיא שאלה, היא פותחת עכשיו סטודיו גדול בברלין, והיא שואלת, האם אחרי זה אנשים עדיין ימשיכו לבוא לאולפנים ולהקליט באולפנים? כן, אנשים, קודם כל, אנשים רוצים את האינטראקציה. אני קבוע, פעם בשבוע הולכת לנגן עם חבורה של נגנים, עושה ג'ם באיזשהו מקום מדהים, כי אנשים רוצים את הביחד. רוצים את החיבוק, רוצים את המגע, רוצים לבוא לאולפן ולהגיד, מה עניינים, זה, לדבר בין לבין. תאמין לי שמנצחים בארץ, מתגעגעים לקהל המשתעל בין פרק לפרק. הם פשוט, אין, הם בבית יושבים, ואין אף אחד שעושה... למרות שאת מתארת לך היום, טם, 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 טם. אוקיי, כולם לצאת? כולם הביתה? כולם לצאת? צאו,
החוצה. סילונים של קצב. כנרים בורחים, זורקים בכינורות. זובין מתה, היה מת, אני זוכרת אותו בקונצרטים, מסתכל אחורה לקהל ואומר, מה יהיה? והיום הוא אומר, יו, אני מתגעגע לזה. לבן 80 שמשתעל לידי. יש לנו יתרון מאוד מאוד גדול כשחקנים מוזיקאים, כל האמנות הזאת, לעומת אנשים הייטקיסטים שמחכים לחופש שלהם כדי לנסוע לחול, כי זה הדבר הכי מלהיב בחיים שלהם, ומסכנים. הדבר העוד מלהיב בחיים שלהם, שמעתי את זה מגיסי, זה ללכת להופעות. ואין להם את זה. ולנו יש באמת יתרון מאוד גדול בידיים, של לשבת בבית, לנגן, לעשות, ליצור, לפגוש מדי פעם חברים שאיתם אפשר, זה מדהים. What if the world scrambled my name? Would he be right there taking the blame? He loves me so, and it all suits me fine. That funny, honey, hubby, hubby of mine. תודה רבה לליאת ועמית. הקישור לדפי האמן שלהם ביוטיוב מופיע בתיאור הפרק, ובדף פייסבוק זה קלאסי. אגב, אם נהניתם, עשו לנו לייק. אם אתם הייתם רוצים שאפגוש את האמנים האהובים עליכם לשיחה, כתבו לי. אני אסף מעוז, משתמע בפרק הבא. Better than some of his parts. Now he shot off his trap. I can't stand this up. Look at him rotting on me. With half my brain, what a half would it be if this string me up? I know that funny crummy dummy.